ברכת שלום, מאמרים, אנחנו במאמר י"ז בשיעור מספר 6, מאמר קצת ארוך, ייתכן שהיום זה יהיה השיעור האחרון במאמר זה. בשיעור הקודם למדנו שהאדם צריך לתת יגיעה גדולה מטעם שאי אפשר להגיע אל האמת, אלא על ידי תורה ועבודה. ולפעמים, אדם חש שאין לו את הכוח לעשות את היגיעה. הוא צריך לדעת שמתוך שלא לשמה, מגיעים לשמה. וכשהוא במצב שלא לשמה, כשאדם משקיע כוחות בתורה ועבודה, אז מטבע האדם להסתכל על אנשים אחרים. דהיינו על הסביבה שבה הוא נמצא. ומה הוא רואה? שאין אנשים כמוהו שיתנו כל כך הרבה שעות עבור עבודת השם ועבור לימוד. ובמצב הזה הוא מרגיש את עצמו מורם מעם. וזה גורם לו שישכח מהמטרה. כי הוא עושה, מייצר השוואות בינו לבין אחרים. הוא רואה את עצמו יותר מהם. למה? כיוון שכל המדד שלו, אם הוא גדול או לא גדול, שלם או לא שלם, היו האנשים בחוץ. הם גרמו לו שירגיש שלמות או ישלמות. לכן, היות והרגשת השלמות הזאת הייתה הסיבה שלא ירגיש שחסרה לו המטרה העיקרית, מה המטרה העיקרית? להגיע לשמה. ובפרט, אם הם מכבדים אותו על זה שהוא עובד השם, הוא עלול להתמכר לשבח הזה שנותנים לו מבחוץ, ולהיות עובד רק אם נותנים לו את השבח הזה מבחוץ. ואם נתנו לו כל כך הרבה מעלות, הוא מרגיש את עצמו, תודה רבה, הוא מרגיש את עצמו שהוא מורה מעם, והוא מתחיל גם להאמין ולקבל את דעותיהם של אלו שמפרגנים לו, שחושבים עליו טוב. שהוא אדם מלא מעלות ולא חסר לו שום דבר. אם כך, במצב הזה שלו, איך אדם יאמר על עצמו שהוא נמצא במצב של אקום והוא לא נימול. אז אדם צריך לדעת שכשתורתו נכנסת בחיצונים, זאת אומרת כאשר הוא החשבון שלו, אם רואים אותי או לא רואים אותי, אם הוא מסתכל ביחס לאחרים ואומר אני לומד כך והם לומדים כך, ואז אני, בגלל זה אני גדול. אז הוא שם את כל היהלום היקר של נפשו אצל אחרים, מבחוץ. ואז החיצונים נאחזים פה. אדם כזה, מצבו האמיתי שהוא עדיין מבחינת אקום, אומר הרבש, והוא צריך שיתקס עצות, איך לצאת משליטת הרע הזה. והעצות הוא לא שילמד יותר תורה, אלא שינה את הכיוון איך הוא מסתכל על לימוד התורה. זה מצב האלף של האדם. מצב הבית הוא כשהוא מעל את עצמו. זאת אומרת, שהוא חותך את השלוש קליפות הטמאות, הנקראות ענן גדול, רוח שרה ואש מתלקחת. והקדוש ברוך הוא צריך לעזור לו. שאדם יוכל לכרות את האורלה. אולם, אם אומרים שאין האדם יכול למול את עצמו, אז איך אדם צריך להתחיל?
אם כך, העבודה שלו נראית כמו לחינם, אם הוא לא יכול לגמור את עבודתו. אלא, העניין הוא, כי ידוע שאין אור בלי כלי. כמובן, אין תפיסה באור בלי כלי. אין הרגשה באור בלי כלי. וכלי נקרא חיסרון. ואם אין חיסרון, אני לא מרגיש את הבילוי. אז כשאומרים שאדם צריך להתחיל את העבודה מצידו, למרות שעדיין לא נתנו לו מלמעלה, לא נתנו לו את האור, והוא אומר, אבל אין לי הרגשה, איך אני אעבוד? אז אומרים לו, תעבוד כדי להרגיש. כי אומר, אם אני לא מרגיש, אם הייתי מרגיש, אני מוכן לעבוד, אבל אני לא מרגיש. אז אומר הרבש, אתה צודק. זה גם סביר שלא תרגיש, איך תרגיש? הרי להרגיש צריך אור וכלי. ונאמר שיתנו לך את האור מלמעלה ותהיה לך הרגשה. אם זה בא בכלי לא נכון, הרי הרגשה הזאת מיד תיעלם לך. גם אם היא תאיר ביני לביני, היא תיעלם. לכן חרות עמו, עם הקדוש ברוך הוא ברית, על ידי כך שתסיר את האור לה, תסכים שאת התענוג אתה צריך לקבל שלא מגיעים אל הקליפות הטמאות, אלא דווקא מהקשר עם הבורא יתברך, ואז תתחיל לעבוד על ההשתוקקות שלך לדבר. לא על התענוג שלך, על ההשתוקקות שלך. זה הכלי. וזה נבחן, אני קורא בעמוד שין למדבר בתור א', וזה נבחן גם כן לקו ימין שפירושו. שאבא נותן את הלובן. ומבואר בתס בחלק י' בהסתכלות פנימית בעוד כף א', כשמאיר אור העליון, שאור חוכמה, שנקרא אבא, אז רואים את האמת. מה רואים? כשאומר הרבש מספר פעמים, שהוא מאיר את חדרי הלב, אז אפשר לראות את הפגמים. אפשר לראות את הדברים הלא כל כך נקיים. רואים שהאורלה, שהיא הרצון לקבל, היא דבר רע. כך שמאיר הלובן. רק אז הוא בא לידי הכרה שכדאי לזרוק את האהבה העצמית. אבל לפעמים האדם לא שם לב או מראים לו מלמעלה את האמת, שהרצון לקבל לעצמו הוא דבר רע, אבל הוא בכל זאת מרגיש שיש לו קשרים חזקים עם הקיטרין דמסעבותה, עם הכתרים של הסיטרא אחרא, וקשה לו לזרוק את הרע. ואני יודע שזה לא טוב, העירו לי בוודאות שזה לא טוב, אבל קשה לי. אני מרגיש שזה נותן לי תענוג, אני מרגיש שאני זקוק לתענוג הזה, וכשניסיתי להיבדל ממנו, אז היה לי לא טוב בחיים. ואני יודע שזה לא טוב לטווח ארוך, והוא ממשיך עם זה ביני לביני, לפעמים כך, לפעמים כך. במצב הזה לאט לאט נאבדת לאדם הרגשת התכלית, הרצון להגיע לקדושה. ושוב משתלטת עליו הקליפה. לכן צריך להיות וחרות עמו הברית. דיינו שתהיה ברית, ברית, הייתי אומר, בשפה אולי של האנשים, שיהיה גבר. שיהיה גבר. מה זה שיהיה גבר? שיהיה חבר נאמן. חבר נאמן להשם יתברך. באתי לקדוש ברוך ואמרתי לו, תראה, אני הולך איתך, כל הדרך. אז מה, כשקצת קשה לי, אני עוזב את הקדוש ברוך הוא. מלך, קשה, קצת מזדחל, קצת מסתכל הצידה, אבל לא מוותר על הברית. אז העזרה שהאדם מקבל מהשם, שהוא בא לידי הכרה, הכרת הרע, זה דבר גדול.
ואנשים לפעמים לא רוצים את זה. כשהם לא רוצים לעבוד ומרגלים להם את הרע, כבר מתחיל להימאס להם. אבל זו העזרה הראשונה שצריך לקבל מלמעלה. כמו שלמדנו לקראת פסח שני, הבעל יתאמה, פותחים לו. מראים לו שהוא תאמה. עוזרים לו לראות שהוא תאמה. אבל אם מישהו לא בא לראות שהוא תאמה, איך הוא יתאר? איך יכול להיות האור? האור בא מתאמה. זאת אומרת, מטרם שאדם בא לידי החלטה, שלא כדאי להשתמש עם המקבל, אין בידי אדם לשמש עם כלי השפע. היות שאחד מתנגד לשני. כלי הקבלה מתנגדים לכלי השפע. התומה מתנגדת לקדושה. ומשום זה אדם צריך לימול עצמו. ואחר כך, יכול לקבל על עצמו את הרצון להשפיע. נמצא. שעניין הסרת העולה נקרא מילה, הוא בא לידי עזרה מלמעלה. היינו דווקא, בזמן שמירים לו מלמעלה את הלובן, ודרך הלובן הוא רואה כמה הרצון לקבל הוא רע. שנהיית לו הכרת הרע. אז הוא רואה את שפלותו. הוא רואה שהוא לא יכול לקבל שום דבר ולקיים את אהבת השם, הוא לא יכול מטעם הרצון לקבל. מטעם הרצון לקבל שנהנה מהדברים המיידיים והזמנים, פתאום רואה, זה מפריע לי. וזה נקרא אבא נותן את הלובן. זה קרב ימין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בידו. ראינו את זה גם בצורה של זיווג דעקה, כשהאור העליון מגיע, אז הדבר הראשון שנעשה זה הכרת הרע, הוא מכיר שהעיגול שיש בו רצון לקבל באמנת לקבל, הוא רע. למה הוא רע? מכיוון שזה נגד האידאה לקבל באמנת להשפיע. הוא ייהנה, הוא מרגיש שאני ייהנה, כן. הוא מרגיש... אם אני אקבל העיגול אני ייהנה, אבל זה בניגוד לאידאה, אז אני ארגיש מזה לא טוב, בגלל האידאה. ואם הוא בכל זאת רוצה להרגיש טוב עם הרצון לקבל, מה הוא יעשה? מה עושים עם האידאה המפריעה? מסתירים אותה. שמים אותה בצד, מתשתשים אותה, לא רוצים כל כך לדבר עליה. ומי שמדבר על האידאה, אז הוא נקרא אדם מפריע וביקורתי. ומעדיפים להיות בסביבה שמטפחת להם את האגו או את הרצון לקבל. אולם אם הוא הולך בדרך קדושה, לאחר שהוא מבסס בליבו את הכרת הרע, אז הוא בא לידי תיקון שני. שמתחיל לעבוד בעל מנת להשפיע. וגם לזה צריכים עזרה מלמעלה. וזה מכונה שאם הוא נותנת את האודם, אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להתחיל לבנות את הכלי הטוב. בתלמוד 10 ספירות מפורש, איך מפרשים את זה שאם הוא נותנת את האודם? שהיא נותנת רצון חדש. סוג רצון שמלכות עלתה והתקללה בבינה. שהרצון העצמי, האני, כמו שמסביר בעל הסולם, בפרי חכם, במאמר סוד הקף דאנוכי, שמקבל את הקף לאני שלו, את העוד קף. דיינו את הצורה החדשה שנקראת בעל מנת להשפיע. נמצא לפי זה. שאין כוח הביטול של הרצון לקבל, ואין הכוח שיוכל לעשות מעשים של השפעה, נותן העליון. גם את הלובן, שזה הכרת הרע, וגם את האודם, שזה הרצון החדש. וזוהי העזרה שבאה מלמעלה. אם כך, אם כל זה ניתן מלמעלה, גם
לובן וגם מעודן, אז מה נותן התחתון? כי אומרים שהתחתון מוכרח להתחיל, במה הוא מתחיל? בכדי שאחר כך ייתן לו הקדוש ברוך הוא את העזרה הנדרשת. אז הוא שואל, אוקיי, אני מבין, אני צריך לעשות משהו מטעם עצמי, ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא ייתן לי עזרה, שנראית בצורה של לובן ואודם. מה אני צריך לעשות? ובאמור, אין התחתון יכול לתת לבורא רק חיסרון. בכדי שהקדוש ברוך הוא יהיה לו מקום למלות. כלומר, שעל אדם שרוצה להיות עובד השם, הוא החליט, אני רוצה שלא לעבוד יותר עבודה זרה. אז מה מוטל עליו? שירגיש את שפלותו. כמו דוד המלך. וכפי שהוא הרגשתו, כך מתרקם אצלו לאט לאט כאב על זה שהוא כל כך משוקע באהבה עצמית. כמו בהמה, ממש, ואין לו שום שייכות לבחינת אדם. האדם צריך להכיר את זה בעצמו, ולשאלת שאלה פה חזקה בעניין הנפשי, האם אדם לא ירגיש מיואש מעצמו? האם זה לא יוריד אותו עוד יותר אם הוא ירגיש כל כך רחוק? לעתים אדם שלא רוצה לעבוד, לא רוצה לראות את שפלותו, אז הוא משפיל את הבורא, משפיל את חבריו, משפיל את אשתו, את ילדיו, את חבריו, כדי שהוא ירגיש למעלה. אבל זאת לא הדרך. בסופו של דבר, המציאות תראה לו שהוא לא משיג את מבוקשו האמיתי. גם אם לעת עתה הוא משיג איזשהן הנאות כאלה או אחרות, הוא יראה שבסופו של דבר זאת לא הדרך הראויה. ואז יהיה מאוד קשה לחזור. שימו לב מה הוא אומר. מוטל על האדם שירגיש את שפלותו. אז אברהם לוי שואל, האם ניתן לאמור שיהדות נשענת על מורשת תרבותית? היא אינה אוניברסלית כי היא כרוכה ותלויה בעם היהודי המאמין בתורה. עוד פעם, סליחה. האם ניתן לאמור שיהדות נשענת על מורשה תרבותית, היא אינה אוניברסלית כי היא כרוכה ותלויה בעם היהודי המאמין בתורה? אני חושב שיש פה שתי שאלות נפרדות. האם היא תרבות? האם היא מורשת? היא לא תרבות, היא תורה. היא תורה שניתנה לנו משמיים, מהבורא יתברך, שמפי הגבורה נאמרו הדברים. זה לא עוד סוג של תרבות, לא סוג של קונפלור. מה? פולקלור. לא סוג של פולקלור, אלא שהיא אמת שאותה צריך להתנהג בעולם הזה כדי להגיע למציאות של דבקות בהשם יתברך. אם אדם רואה את זה רק כמשהו חיצוני, את התורה, אז הוא יכול להגיע למסקנות מאוד מאוד שגויות שבשביל מה צריך לקיים תורה ומצוות. אלא צריך לומר שהתורה היא תורת אמת, שניתנה לנו מפי הגבורה, וככה צריך להתנהג בעולם הזה בשביל לעורר את הנפש שיותר תדבק בהשם. כדוגמה, אפשר לתת, כדי שיקשר את זה למאמר, דווקא את חיתוך האורלה. אומר לנו שחיתוך האורלה היא התנועה שאדם צריך לעשות כדי לוותר על הרע. ונחזור לענייננו פה, שאלנו, מה נותן התחתון? במה התחתון מתחיל כדי שאחר כך הקדוש ברוך הוא ייתן לו את העזרה הנדרשת, את הלובן ואת האודם? אומר, התחתון יכול לתת רק חיסרון, דהיינו לראות את שפלותו.
אולם יש לפעמים שאדם בא לידי מצב שהוא יכול לראות את שפלותו. ולא אכפת לו בזה שהוא שקוע באהבה עצמית. ולא מרגיש שהוא כל כך בשפלות עד שיהיה נצרך שהבורא יוציא אותו משפלותו. אז האדם צריך לשאול את עצמו. אני לא מתפעל שאני דומה לבהמה ועושה רק מעשים של בהמה. כך הוא אומר. כל דרכותיי במצב זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, שייתן לי להרגיש יותר טעם בתענוגים גשמיים. חוץ מזה אני מרגיש חיסרון. ככה הבן אדם אומר. אומר, תראה, נכון, אני מבין, אני מתנהג כבהמה, אכפת לי מחמאות, אכפת לי שיפרגנו לי ויהיה לי נעים. נכון, באמת אני כזה. ובאמת הדאגה שלי, אם תשאל אותי באופן אמיתי, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לי להרגיש יותר טעם בתענוגים גשמיים. אני לא מספיק נהנה מהמוזיקה, אני רוצה שייתן לי ליהנות יותר מהמוזיקה, שייתן לי יותר ליהנות מהחברה ומאוכל טוב ומבגדים טובים. איך נקרא המצב הזה? שאדם חסר הכרה. חסר הכרה. עוד לא מת, אבל הוא במצב של חוסר הכרה. ואם אין בידו היכולת להתפלל, להתפלל, למי מתפלל? להשם, שיעזור לו. הוא לא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא, יש לי תענוגים גשמיים וזה מה שאני רוצה, אז תעזור לי. אין לי כוח להתפלל שיעזור לי. למה? אני דווקא רוצה שיעזור לי שאני יותר ייהנה בעולם הזה. אז יש לו רק עצה אחת. מה העצה? להתחבר לאנשים שהוא חושב עליהם שכן יש להם הרגשת החיסרון, איך שהם נמצאים בשפלותם, והם מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיוציא אותם מהשפלות הזאת. שיוציא אותם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה. אומר, והגם שאולי הם לא נושאו, שהקדוש ברוך הוא יקרב אותם, אז הוא שואל את עצמו איך אני אדבק בהם, הרי הם בעצמם לעתים מתנהגים או רוצים רצונות, כמו שהגדרנו קודם, שזה רק רצונות של בהמה. אז צריך לומר שבטח עדיין כלי החיסרון שלהם נקרא, מה כלי החיסרון? הצורך לצאת מהגלות הנוראה הזאת. הצורך לצאת מהרדיפה אחרי תענוגות זמניים ומקומיים. עוד לא נגמר בשלמות ב-100%. אין לעמוד את החיסרון מספיק חזק. כדי שעל זה ייתנו להם אור, דיינו הרגשה חזקה, אני יוצא מהמצב הזה. אבל בטח, הם עברו רוב הדרך כדי להרגיש את הצורך האמיתי. ככה הוא צריך לחשוב עליהם. מישהו רואה שהוא עובד לצורך הזה, גם אם הוא עוד לא הגיע. ולמה אומר את זה הרבש? כי אדם כזה יכול להיות בביקורת גדולה ולומר, אני לא רואה שאף אחד הגיע, אז למה אני אתאמץ? הוא אומר לו, תתחבר לאנשים, גם שמתאמצים להגיע, לא רק לאלה שכבר הגיעו. כי אתה גם מישהו הגיע, הוא לא יספר לך, ואתה גם לא תראה שהוא מגיע. גם אם הוא הגיע, אתה לא תראה ותמצא בו חסרונות, סתמים. ולכן אומר, תתחבר לכאלה שהם כן, מנסים לפחות. ועל ידי זה, שכך הוא אומר לעצמו, שהם בדרך להגיע, והם בטח עשו את רוב העבודה, רק לא הגיעו לסוף. כך הוא יכול לקבל גם כן ההרגשה שלהם, שגם הוא ירגיש כאב בזה שהוא נמצא בשפלות. ופה הוא צריך להשתמש בכוח ההזדהות. אבל אי אפשר לקבל מהחברה השפעה אם הוא לא דבוק בחברה. כלומר, שמעריך אותם,
אם הוא מזלזל בחברה והוא מתנשא עליהם ומרגיש את עצמו מורם מעם, אז הוא לא יוכל לקבל את השפעת החברה. בשיעור הזה הוא יכול לקבל מהם השפעה בלי עבודה. רק מדבקות החברה בלבד. מעצם זה שהוא דבוק בחברה ומעריך את החברה. ואם מעריכים משהו צריכים לעבוד בשבילו ולשלם עליו בזמן, ביגיעה, בדברים החשובים לנו. על ידי זה מעריכים אותו יותר ויותר ומפרסמים את הדבר בליבנו שהדבר טוב לנו. ועל ידי כך, האדם יכול להגיע להרגשה שהוא רחוק. אנחנו נעצור פה. אולי בשיעור הבא נסיים, ואולי עוד שתי שיעורים נסיים. זה מאמר ארוך, בסוף בעזרת השם גם נראה איך לסכם אותו. זה עד כאן היום, תודה רבה.